אז כמו שהתחלתי להגיד, שמי נועה, אני בהכשרה שלי חוקרת מוח. אני עשיתי את הדוקטורט שלי באוניברסיטת תל אביב, ואני סיימתי אותו בשנת 2015. ואחרי שסיימתי אותו, עברתי לעבוד במרכז שנקרא מרכז סגול למוח ותודעה, שיושב בתוך בית הספר לפסיכולוגיה של המרכז הבינתחומי הרצליה. זה טייטל מאוד מאוד ארוך, אני יודעת. ואני בעצם באתי היום לדבר איתכם על מוח ורגשות, ולנסות גם לתת לכם חשיפה לממצאים של השנים האחרונות לגבי הבסיס המוחי של רגשות, ולמה רגשות הם כוח כל כך חשוב בחיים שלנו, וגם אולי קצת לתת לכם רעיונות ולעורר את הסקרנות שלכם לגבי איך אפשר להשתמש בידע הזה כשנכנסים לכיתות ועובדים עם ילדים או עם סטודנטים, לא משנה את מי אתם מלמדים. אני רוצה להגיד ממש כמה מילים על המרכז שלנו. אז המרכז, כמו שאמרתי, שייך למרכז הבינתחומי בהרצליה. והמרכז שלנו עושה שני דברים עיקריים. הדבר הראשון זה לעשות מחקרי מוח, כי זה בכל זאת מרכז אקדמי. אז יש לנו שם מעבדה לחקר מוח, ואנחנו עובדים עם כלים למשל כמו EEG ועוד כל מיני כלים אחרים. אנחנו עושים הרבה מאוד סוגים שונים של מחקרים. אז אנחנו עושים סוגים מאוד מגוונים של מחקרים, אבל מה שמחבר את כל המחקרים שלנו זה שאלה אחת, שבעיניי היא כנראה אחת השאלות החשובות ביותר שאנחנו צריכים לשאול, והיא השאלה איך אנחנו יכולים לטפח את המוח שלנו. זאת אומרת, איזה כלים אנחנו יכולים לתת לאנשים שהם יכולים ליישם אותם בחיי היומיום שלהם כדי לשמור על המוח שלהם בריא, מתוך הבנה שכשהמוח בריא, גם הנפש בריאה וגם הגוף בריא, כל הדברים האלה בעצם הולכים ביחד. אז אלה סוג המחקרים שאנחנו עושים. והדבר השני שאנחנו עושים זה עבודה עם הקהל הרחב. מאוד מאוד חשוב לנו שכל הידע שאנחנו רוכשים על המוח לא יישאר בתוך המעבדה, כי אם הידע הזה נשאר בתוך המעבדה או בתוך האקדמיה, אז לא עשינו כלום. בסדר? אם הידע הזה נשאר בתוך האקדמיה, לא עשינו כלום, כי הידע הזה חייב לצאת החוצה, אנשים צריכים להכיר אותו, אנשים צריכים להשתמש בו. ולכן אני היום, התפקיד העיקרי שלי במרכז, זה לתת המון המון הרצאות, סגנון מה שאני הולכת לעשות היום. אבל אנחנו ממקדים את המאמצים שלנו בעיקר במערכת החינוך, כי אנחנו חושבים שאחת האוכלוסיות שהכי חשוב שילמדו על המוח זה מורים ומורות, כי הם משפיעים באופן ישיר על התפתחות המוח של התלמידים והתלמידות שלהם. ולכן אנחנו עושים הרבה מאוד השתלמויות מורים בתוך בתי ספר, כשהמטרה היא לחבר את הידע של חקר המוח לתוך החיים היומיומיים של מורים בבית ספר. אז אנחנו רוצים להכניס את הידע הזה של חקר המוח לתוך בתי ספר, מתוך הנחה שאפשר להשתמש בידע הזה כדי ללמד בצורה יותר טובה, כדי ליצור בבית ספר עברה יותר טובה, שבסופו של דבר תשרת גם את התלמידים והתלמידות, אבל גם את המורים והמורות. וזהו, יש לנו פייסבוק ואתר אינטרנט ויוטיוב, אז אם אתם רוצים לשמוע עוד תכנים דומים למה שתשמעו היום, אז אפשר להיכנס ולחפש אותנו, לא בעיה למצוא. טוב, אז אמרתי שאנחנו בעצם הולכים לדבר על מוח ורגשות, ואני רוצה להתחיל בסיפור, סיפור אמיתי שקרה לי לפני כמה שנים. אני גרה ברמת השרון, גרה שם כבר הרבה שנים, אני מאוד אוהבת את רמת השרון, ואני גרה בסחירות, מה שאומר שפעם בכמה שנים צריך לעבור דירה. ואכן בשנת 2012, אני חושבת זה היה, גרנו באיזשהו בית, ובעלת הבית החליטה שהיא מוכרת אותו, אז נאלצנו בצער רב, כי אהבנו את הבית הזה, אבל נאלצנו לפנות אותו. והתחלנו לחפש בתים אחרים ברמת השרון, והסתובבנו וראינו בתים כאלה ובתים כאלה ובתים כאלה ובתים כאלה, שום דבר לא ממש מצא חן בעיניי. ואז הגענו לאיזשהו בית קטן במערב רמת השרון, בית ישן משנות ה-70, שיש כזה בחוץ מין שפריץ כזה על הקירות, עם רעפים אדומים. ונכנסנו לתוך הבית והתחלנו להסתובב שם, ואמרתי לבן זוג שלי, תשמע, אני לא יודעת מה קורה פה, אבל איך שנכנסתי לתוך הבית הזה, ידעתי שזה הבית בשבילי. זה הבית שבו אני רוצה לגור, למרות שהוא היה ישן, והוא לא היה הבית הכי יפה שראינו, והיו עוד כל מיני בעיות, אבל אמרתי לו, יש פה איזה אנרגיה טובה. עכשיו, אני לא בן אדם שמאמין באנרגיות, במובן הרוחניקי של המילה,
וזה הטריד אותי בשבועות אחרי שעברנו לגור שם, אמרתי לעצמי, מה הפך את הבית הזה לבית שברגע שנכנסתי אליי ודעתי ששם אני רוצה להיות? ובעודי מסתובבת, אני נכנסת למטבח, כך נראה המטבח של הבית שלי, אתם רואים, זה לא, זה מאוד רטרו כזה. ואני עומדת ואני מסתכלת על המטבח, ואני מסתכלת על השיש ועל הארונות ועל התנור, ואז פתאום כזה נדלקת לי נורה גדולה מעל הראש, ואני קולטת שהמטבח הזה נראה בדיוק אותו דבר כמו המטבח בבית שבו גדלתי כילדה בראשון לציון, כשההבדל היחיד, שפה יש מין פורמייקה כזאת בצבע שחור, ואצל ההורים שלי הפורמייקה הייתה בצבע ירוק זית, זה היה מכוער באותה מידה. ואז הבנתי שבעצם כשנכנסתי לתוך הבית וראיתי את המטבח, למרות שזה לא היה לי במודעות, שזה בעצם המטבח, שכפול של המטבח של ההורים שלי, משהו בתוך המוח שלי קלט את זה והבין את זה, וזה כמובן העלה כל מיני רגשות נוסטלגיים של מקום בטוח וחם, כי לשמחתי הייתה לי ילדות מאושרת, ואני מאוד אוהבת את ההורים שלי. וזה איזושהי דוגמה קטנה לאופן שבו רגשות יכולים לנהל כל מיני תהליכים חשובים של קבלת החלטות, כי קיבלתי פה החלטה מאוד חשובה, כן? איפה אני הולכת לגור בכך וכך שנים הקרובות. אז איך התהליכים הרגשיים האלה יכולים להשפיע על תהליכים קוגניטיביים של קבלת החלטות, הרבה פעמים בלי שאנחנו נהיה מודעים לזה. אוקיי? ואנחנו קצת נדבר על כל הנושאים האלה. אז מאחר שאני מדענית, אני מאוד אוהבת להגדיר דברים, אז בואו נגדיר מה זה רגש, כן? כשאנחנו באים לעשות ניסויים או מנסים להבין באופן מדעי מה זה רגשות, איך אנחנו מגדירים את זה? אז אנחנו מגדירים בעצם רגש כחוויה שמופיעה בתגובה לאיזשהו גירוי, שיכול להיות גירוי חיצוני, גירוי שאני קולטת בחושים שלי מהעולם, למשל איזשהו רעש חזק, בסדר? במציאות הנוכחית, אם פתאום תהיה פה עכשיו הזקה של צבע אדום, למשל, מקווה שלא תהיה, או פתאום בן הזוג שלי באופן פלאי ייכנס פה דרך הדלת ויגיד לי, היי, באתי לשמוע את ההרצאה שלך, נסעתי כל הדרך מרמת השרון, אז כמובן שיתעוררו רגשות, אבל רגשות יכולים להתעורר גם כתוצאה כמובן מחוויות פנימיות, זאת אומרת איזשהו זיכרון שפתאום עולה לי למודעות, החופשה האחרונה שנסעתי אליה, או לפני חודשיים החתולה האהובה שלי מתה בסביבה טובה, וזה עדיין מאוד מעציב אותי כשאני חושבת על זה. אז כל מיני זיכרונות, מחשבות וכולי. כמו שהתחלתי עם הסיפור שלי, אז החוויות הרגשיות האלה, לפעמים הן יהיו מודעות, לפעמים אנחנו חווים רגשות, ומאוד ברור לנו שאנחנו עכשיו באיזשהו מצב רגשי, אבל הרבה פעמים החוויות הרגשיות יכולות להיות לא מודעות. זאת אומרת, אנחנו לא נשים לב, הגוף שלנו חווה איזשהו רגש, אבל אנחנו לא נזהה את הרגש הזה באופן מודע. ומה שעוד מאפיין רגשות או חוויות רגשיות, זה שהן הרבה פעמים אוטומטיות. זאת אומרת, הן מתעוררות באופן ספונטני, לא תמיד יש לנו שליטה בזה, לא תמיד אנחנו מצליחים לווסת את זה, זה יכול לתפוס אותנו ככה לא מוכנים, וזה יכול להיות גם כמובן מאוד מאוד עוצמתי. עכשיו, אנחנו מחלקים רגשות לשלושה מרכיבים, שלושה יסודות, יש לנו את השינויים הגופניים שמלווים את הרגשות, שזה אומר שלמשל פתאום הלב שלנו מתחיל לדפוק נורא נורא מהר, ואנחנו לפעמים מתחילים להזיע כשאנחנו מתרגשים, הישונים שלנו פתאום מתרחבים, הגוף שלנו מתחיל להפריש כל מיני הורמונים, למשל קורטיזול, אדרנלין, וזה מעצים את כל התגובות הגופניות. דרך אגב, אם יש דברים לא מובנים, פשוט תרימו יד ואני עוצרת ומסבירה, בסדר? אז אלה בעצם השינויים הגופניים שמלווים את החוויה הרגשית. יש לנו כמובן את ההרגשה הסובייקטיבית, זאת אומרת, משהו קורה בגוף שלי ואני נותנת פרשנות. אני אומרת, כל הדברים האלה שאני מרגישה, זה אומר שאני עכשיו מפחדת, או אני שמחה, או אני כועסת, או אני משועממת, כן? כל הרגשות האלה. והדבר האחרון זה התנהגות. כשאנחנו חווים רגשות, הרבה פעמים זה ישפיע באופן מיידי על איך שאנחנו מתנהגים, ואפשר בצורה מאוד מאוד גסה וכללית להגיד שרגשות יכולים לייצר או התנהגות של התקרבות, זאת אומרת משהו שמעורר ברגש חיובי, אני בדרך כלל ארצה להתקרב אליו, לחפש אותו, שיהיה לי עוד ממנו, ואם מדובר ברגש שלילי, אז תתעורר תגובה של התרחקות, משהו שאני ארצה לברוח ממנו, להימנע ממנו. אוקיי? אז כשאנחנו לוקחים את שלושת האלמנטים האלה ביחד, שינוי גופני, הרגשה סובייקטיבית ומשהו שאני עושה,
כל הדבר הזה נקרא ביחד רגש או חוויה רגשית. עכשיו, כולנו יודעים, אתם לא צריכים חוקר מוח שיעמוד ויגיד לכם שרגשות זה אחד הכוחות הכי עוצמתיים בחיים שלנו כבני אדם, כן? זה אני חושבת, המנוע העיקרי של ההתנהגות האנושית זה הרגשות שאנחנו מרגישים, ולא בכדי, כי לרגשות יש תפקיד מאוד מאוד חשוב ליכולת שלנו לשרוד בעולם. נדבר קצת על מה התפקידים השונים של רגשות. קודם כל, רגשות מגבירים עוררות, לא כולם, אבל הרבה מהרגשות מגבירים עוררות, וזה אומר שאנחנו נהיה במצב שיותר קל לנו להגיב לכל מיני דברים שקורים מסביבנו, אז אנחנו הופכים להיות יותר דרוכים, יותר קשובים לסביבה, שמים לב יותר למה שקורה, ואז יכולים גם להגיב בצורה יותר מהירה. רגשות מניעים לפעולה. אמרנו, רגשות זה בעצם מערכת מוטיבציונית, זה מערכת שאומרת לי, צריך עכשיו לעשות משהו. שוב, או להתקרב או להתרחק, תלוי בסוג הרגש. רגשות כמובן יכוונו את ההתנהגות, זאת אומרת, הם לא רק יעוררו את המוטיבציה להתנהג, הם גם יגידו לי איך אני צריכה להתנהג בסיטואציה נתונה. ורגשות, יש להם גם תפקיד תקשורתי מאוד מאוד חשוב, כי כשאני מביעה רגשות, הרבה פעמים מה שאני מנסה לעשות זה למשל לגייס אנשים שיבואו לעזור לי, אוקיי? אם אני עכשיו באיזושהי מצוקה ואני מפחדת ואני מתחילה לבכות ולרעוד, ויש אנשים אחרים מסביב שרואים את זה, אז הם יבואו לעזור לי, הם ישאלו מה קרה, הכל בסדר, מה הולך, מה העניינים. זה גם עוזר לאנשים שמסביבי, כי הרבה פעמים כשאני מרגישה רגשות, הרגשות האלה מכוונים לאיזשהו גירוי שהוא מאוד משמעותי, ויכול להיות שגם אנשים אחרים כדאי שהם ישימו לב. אז אם אני עומדת פה ואני נורא נורא מפחדת, זה מאוד חשוב שאתם תדעו ממה אני מפחדת, כי אולי הדבר המפחיד הזה מסכן גם אתכם, אוקיי? אז במובן הזה רגשות, או לפחות הבעה של רגשות, היא משהו שיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב מבחינת היכולת שלנו לתקשר עם הסביבה. ואנחנו מניחים שכל התפקידים האלה באמת הופכים רגשות לאיזשהו מנגנון הישרדותי, למנגנון שמאפשר לי להגיב מהר ובצורה טובה לכל מיני דברים חשובים שמתרחשים מסביבי. עכשיו, בשביל לחזק את האמירה הזאת שרגשות יש להם תפקיד הישרדותי, אם אנחנו הולכים ומסתכלים על האבולוציה של המוח, כן? איך המוח הלך והתפתח והתעצב במהלך הרבה הרבה מאוד שנים של אבולוציה, אז אנחנו רואים שלמעשה האזורים הרגשיים של המוח הופיעו מבחינה אבולוציונית לפני האזורים הקוגניטיביים של המוח. זאת אומרת שבעלי חיים, ואנחנו סוג של בעלי חיים, בעלי חיים בעצם ידעו להרגיש לפני שהם ידעו לחשוב. שוב, אני אומרת את זה קצת בפשטנות, אבל הקורטקס שלנו, כן, קליפת המוח, האזור הזה שאנחנו נורא גאים בו, כי זה מה שנותן לנו את היכולות המחשבתיות המדהימות שלנו, הקורטקס שלנו הוא אזור מוחי צעיר. המערכות הרגשיות שהן קצת יותר עמוקות, הן היו שם לפניו. ולמעשה יש המון המון בעלי חיים שאפילו אין להם קורטקס, בסדר? למשל זוחלים, אין להם קורטקס, אבל בהחלט יש להם מערכות רגשיות, והמערכות הרגשיות האלה מספיקות בשביל לאפשר להם להתנהל בעולם בצורה טובה, אוקיי? אז אפילו ברמה האבולוציונית, אנחנו יודעים שהרגש הוא משהו שוב יותר עמוק ברמה הישרדותית מאשר הקוגניציה. ואני רוצה לספר לכם עוד סיפור, הפעם לא עליי, אלא על מישהי אחרת, שמדגיש באמת עד כמה החיים שלנו יכולים להשתבש כשיש לנו בעיה להרגיש רגשות. האישה הזאת קוראים לה SM, זה לא השם האמיתי שלה, זה בעצם איזשהו שם בדוי שנתנו לה כדי להגן על הפרטיות שלה. היא אישה אמיתית, בסדר, זה לא סיפור שאני ממציאה, זה סיפור אמיתי. היא נולדה כילדה רגילה, הכל היה אצלה בסדר, ואז אני חושבת שכשהיא הייתה בת 6, התחילה לה בתוך המוח איזושהי מחלה ניוונית די נדירה, ומה שקרה במהלך המחלה הזאת, יש לנו בתוך המוח חומר שנקרא סידן, כולנו מכירים סידן, נכון? קיים גם בעצמות, הוא נמצא אבל גם בתוך המוח, והמחלה הזאת שהאישה הזאת סבלה ממנה, הסידן במוח בעצם התגבש לגושים, והתחיל לשקוע במוח, כמו שיש משקעים בתוך הקומקום, נכון? שמסתכלים בתוך הקומקום, רואים את כל הלבן הזה ששוקע. אז הסידן עשה בעצם אותו דבר בתוך המוח שלה, והוא שקע ספציפית באזור שנקרא אמיגדלה. שאנחנו נדבר על האמיגדלה, כי האמיגדלה היא בעצם אחד האזורים הרגשיים העיקריים של המוח, ובגלל שהסידן התחיל להצטבר שם בתוך האמיגדלה,
אז חלקים נרחבים שם התחילו למות, ואם אתם מסתכלים פה, אז זה בעצם סריקה של MRI, סריקה של הדמיה מוחית. זה מוח של נבדק, הוא נבדקת בריאה. מה שמסומן פה בעיגול זאת בעצם האמיגדלה, יש לנו שתיים כאלה, אחת בכל צד. אז הנה האמיגדלה של צד שמאל והאמיגדלה של צד ימין. זה המוח של אותה SM, ואתם רואים שבתוך האמיגדלה יש שני חורים מאוד מאוד גדולים. זה ממש נראה כאילו מישהו לקח כפית וחפר החוצה חלקים מהאמיגדלה, אבל תשימו לב שהפגיעה היא מאוד ממוקדת. זאת אומרת, זה פגיעה באמיגדלה וזה לא התפשט לשאר המוח. ומרגע שהנזק הזה נגרם, אז האישה הזאת בעצם איבדה את היכולת להרגיש פחד. ולכן היא ידועה היום בעולם בתור האישה שלא יודעת לפחד. וכשהסיפור שלה התפרסם, אז בוודאי שהרבה חוקרי מוח, זה נורא עניין אותם, והם רצו לבוא ולהסתכל עליה ולראות איך היא מתנהגת, גם פסיכולוגים זה מאוד מאוד עניין אותם. עכשיו, יכול להיות שיושבים פה אנשים בקהל שאומרים לעצמם, זה נשמע לי כמו חלום, לחיות חיים בלי פחד, אני אוכל לעשות את כל הדברים שאני היום לא מעיז כי אני מפחד, אני אלך לעשות בנג'י בניו זילנד, אני אלך לטפס על האברסט, אני אכנס למשרד של הבוס שלי ואני אגיד לו, עכשיו תיתן לי עלה במשכורת, כן? זה נשמע לנו כזה כמו מין פנטזיה נהדרת. אבל אם מסתכלים על החיים היומיומיים של אותה SM, אנחנו מגלים שזה לא כזה נפלא, כי לפחד יש תפקיד מאוד חשוב, הוא אמור להזהיר אותנו מפני סכנות, והוא אמור לגרום לנו להימנע מסכנות, וברגע שאני לא מסוגל לפחד, אני כל הזמן מכניס את עצמי למצבים מסכני חיים. וכשמסתכלים על איך האישה הזאת מתנהגת, זה בדיוק מה שרואים. אז למשל, הילדים שלה מספרים, הייתה להם איזושהי תקופה שהם עברו לגור באוסטרליה, ומסתבר שכשאתה גר באוסטרליה, בכל רגע נתון יכול לבוא איזה בעל חיים מסוכן, ארסי, לנשוך אותך, לעקוץ אותך, כל מיני דברים כאלה. אז הם אומרים שהייתה יוצאת לגינה, והיו מדי פעם נכנסים לשם כל מיני עקרבים ארסיים ונחשים ארסיים, והיא כאילו ניגשת, נחש, מרימה אותו, מסתכלת, מעניין, זורקת אותו מעבר לגדר. והילדים שלה אומרים לה, אמא, את משוגעת, הדבר הזה יכול להרוג אותך. היא אומרת, כן, אני יודעת, זה נחש ארסי. אז מבחינה קוגנטיבית אין פגיעה, בסדר? היא מבינה שזה נחש ארסי שיכול להרוג אותה, אבל בגלל שהיא לא מסוגלת להרגיש פחד, זה לא משפיע על ההתנהגות, כן? היא לא מסוגלת לעשות את הקישור הזה שאם קוגנטיבית זה דבר מסוכן, אז אני צריכה להיזהר ממנו, בגלל שאין לה את המנוע הרגשי הזה שגורם לה להרגיש את ה... אתם יודעים, הבטן מתהפכת והברכיים רועדות, אוקיי? מה שאומר לנו, וזה חוזר לסיפור שסיפרתי בהתחלה, שרגשות הם מאוד מאוד חיוניים בתהליכים קוגנטיביים. עוד סיפור קטן עליה, שזה הסיפור הכי מפורסם, זה שזה יום אחד היא חזרה הביתה בלילה, והיא הייתה צריכה לעבור דרך מין גינה ציבורית כזאת, וזה היה בחושך, ועמד שם איזשהו בן אדם שנראה חשוד, שהוא גבר שנראה חשוד, וכולנו במצב הזה, מן הסתם היינו מחליטים שאנחנו לא הולכים דווקא לעבור דרך הגינה הציבורית הזאת, אלא היינו מסתובבים ומחפשים איזה שביל עוקף. היא לא עשתה את זה, פשוט נכנסה פנימה, עברה לידו, ואז כמו בסרט הוליוודי, הוא הוציא סכין מהכיס, הוא... לקח את הסכין, שם אותו על הצוואר שלה, ואמר לה, תני לי עכשיו את כל הכסף שלך, או שאני רוצח אותך. עכשיו, למזלה, הייתה כנסייה קטנה ליד הפארק הזה, ובדיוק באותו רגע, המקלה של הכנסייה התחילה לשיר, והיא אמרה לו, אתה שומע את השירה הזאת? אלוהים עכשיו שולח את כל המלאכים שלו בשביל לפגוע בך, אם תעשה לי משהו. והוא נורא נבהל מזה, והוא פשוט זרק את הסכין וברח. אז במקרה הזה, כנראה זה שהיא לא פחדה, זה הציל אותה כי היא שמרה על קור רוח, אבל כנראה שהדבר היותר חכם לעשות היה מלכתחילה לא להיכנס למצב הזה. ודרך אגב, אחת הסיבות ששומרים על הזהות שלה אנונימית, כמובן גם בשביל להגן על הפרטיות שלה, אבל בגלל שהיא לא מסוגלת להרגיש פחד, היא לא טובה בלזהות אנשים שרוצים לרמות אותה. כי כשבאים אנשים ורוצים לרמות אותנו, שוב, הרבה פעמים זה עושה לנו מין... תחושה לא נעימה כזאת, זה איזושהי הזהרה שמשהו פה מסוכן. והיו הרבה מקרים, וזה גם שוב, זה דברים שהילדים שלה מספרים, שאנשים היו באים, פשוט מבקשים ממנה להלוות להם סכומים מטורפים של כסף. אל תדאגי, אנחנו נחזיר לך. והיא הייתה פשוט נותנת להם את זה, כי אין לה, שוב, אין לה את הרדאר הזה שאומר לה, יש פה סכנה, צריכה להיזהר, אוקיי? אז רגשות הם חשובים, ודרך אגב, בדגש על רגשות שליליים, אנחנו עם רגשות חיוביים, אנחנו מסתדרים טוב. רגשות שליליים זה משהו שאנחנו מנסים בכל הכוח להימנע ממנו, למרות שזה חלק מאוד מאוד חשוב בקיום שלנו. בסדר? אוקיי. עכשיו, אחרי שהבנו את התפקיד של רגשות ולמה הם חשובים, אפשר קצת לשאול, האם רגשות זה בכלל תחום שאפשר לחקור אותו בכלים של חקר מוח?
אוקיי? ובמשך הרבה שנים, אנשים חשבו שלא. ההנחה הייתה שרגשות זה משהו שאי אפשר לחקור אותו בכלים מדעיים. אז למשל, היו אומרים על רגשות, רגשות הם אירוע פרטי מחוץ לכלי המדידה המדעיים. אין לי איך לגשת לרגשות, זה משהו שקורה בתוך הבן אדם. אז הוא יכול לספר לי על מה קורה לו, אבל זה בטח לא אובייקטיבי, זה בטח לא מדעי ומסודר. אם שמעתם על זרם בפסיכולוגיה שנקרא בהביוריזם, סקינר עם החולדות והדבשות וכולי, אז למשל הבהביוריזם ששלט בארצות הברית בשנות ה-50 של המאה הקודמת, הם בעצם התייחסו למוח כמין קופסה שחורה, הייתה לה מין מטאפורה כזאת שאמרה, המוח וכל התהליכים המנטליים זה קופסה שחורה, אי אפשר לגשת אליהם, אבל אנחנו גם לא צריכים לגשת אליהם, הם לא חשובים. בשביל להבין את ההתנהגות האנושית, צריך לראות לאיזה גירויים הבן אדם נחשף, ואיזה תגובות הוא מייצר, ואם תגידו לי גירוי תגובה, גירוי תגובה, אני אוכל לנבא את ההתנהגות האנושית ב-100% של דיוק. אז הם בכלל חשבו שאפשר לקחת את כל העולם הפסיכולוגי הפנימי שלנו ולזרוק אותו לפח, כי אפשר להסתדר גם בלעדיו. אחרי זה בשנות ה-70 הופיע, קרה מה שנקרא המהפכה הקוגנטיבית, אז התחזק הזרם בפסיכולוגיה שנקרא פסיכולוגיה קוגנטיבית, וזה זרם ששם דגש על תהליכים מנטליים, אבל עם פוקוס מאוד מאוד חזק על מה שנקרא הרציונל, כן? דברים הגיוניים, שוב, איך אנחנו מקבלים החלטות, איך אנחנו מתכננים תוכניות. הם חשבו שהמוח כמו סוג של מחשב, וזה עוד יותר הרחיק אותנו בעצם מהתחום של חקר הרגשות. אז במשך הרבה שנים, חוקרי מוח לא העזו בכלל להתעסק עם הדבר הזה, אבל בשנות ה-90 התרחשה מהפכה, והמהפכה הזאת איתנו עד היום, מה שנקרא מהפכת המוח. עד תחילת שנות ה-90, כל העולם של חקר מוח היה עולם די קטן. בסדר, לא היו המון המון אנשים שהתעסקו בחקר מוח, לא כל כך חשבו שזה מעניין, לא השקיעו תקציבים בתוך המחקרים האלה. וב-1990 הנשיא ג'ורג' בוש האב, שהיה אז נשיא ארצות הברית, הכריז על מה שנקרא העשור של המוח. הוא אמר, אני לא מבין איך זה יכול להיות שאנחנו כל כך מתקדמים בהמון המון תחומים מדעיים ורפואיים, ודווקא בחקר מוח אנחנו אי שם מאחור. אז הוא אמר, החל משנת 1990 ועד שנת 1999, אני הולך להזרים המון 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 כספים בשביל לקדם את התחום הזה, וכך הוא באמת עשה. ואחרי שהאמריקאים החליטו שהם דוחפים קדימה את חקר המוח, גם האירופאים הצטרפו אליהם והתחילו לצוץ המון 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 פרויקטים, שכל המטרה שלהם הייתה לדחוף קדימה את ההבנה שלנו לגבי המוח. עכשיו, למה אני מספרת לכם את זה? כי בזכות הפרויקטים האלה, יש לנו היום בעצם כלי מחקר שעד לפני 30 שנה או שלא היו קיימים או שהיו קיימים בצורה מאוד מאוד בסיסית. וכלי המחקר האלה בעצם מאפשרים לנו כבר משהו כמו 30 שנה להסתכל על מוחות של אנשים בעודם בחיים ולאסוף כל מיני מדדים על איך שהמוח עובד תוך כדי שהבן אדם מתנהג ועושה מטלות, אוקיי? עכשיו פעם, לפני שהיו לי כל הכלים המתוחכמים האלה, אם הייתי רוצה להסתכל על מוח של בן אדם, הייתי צריכה לחכות עד שהוא ילך לעולמו, ובהנחה שהוא הסכים, הייתי מוציאה את המוח מתוך הגולגולת, והייתי מסתכלת עליו, אוקיי? אז הייתי יכולה ללמוד דברים על מבנה המוח, אבל זה לא אמר לי שום דבר על התפקוד שלו, ובטח לא על ההתנהגות האנושית. וברגע שהופיעו הכלים האלה, ואני מדברת על כלי הדמיה, MRI, FMRI וכולי, אני יכולה בעצם, כמו שאמרתי, להסתכל על מוחות אנושיים בזמן אמת, אז אני לוקחת את הבן אדם, אני מכניסה אותו לתוך ה-FMRI, אני נותנת לו לעשות כל מיני דברים, אני יכולה להראות לו כל מיני גירויים, הוא יכול לשמוע דברים, אני יכולה להראות לו סרטים, תמונות וכולי, ואני מסתכלת על המוח, ואני ממש רואה בתוך המוח איך אזורי המוח עובדים יותר ועובדים פחות. עכשיו תזכרו, הוא שוכב שם בפנים והוא ער לחלוטין, אז אני יכולה להסתכל על המוח, ותוך כדי זה שאני מסתכלת על המוח, אני גם יכולה לדבר עם הבן אדם. הוא יכול לספר לי מה הוא מרגיש, על מה הוא חושב, אוקיי? וככה אני מצליחה לחבר בין מדדים אובייקטיביים של פעילות המוח, עם מדדים סובייקטיביים של העולם הפנימי של הבן אדם. ועכשיו סוף סוף יש לי מין חלון כזה שנפתח, ומאפשר לי באמת לחקור
תודעה אנושית. שוב, דברים שפעם הם באמת היו קופסה שחורה, דברים שפעם לא יכולנו בכלל לדמיין שאי פעם נוכל לשאול עליהם שאלות, ולכן בזכות כל כלי המחקר האלה אנחנו יכולים היום לשאול שאלות על תהליכים מאוד מורכבים, כמו רגשות, וכמו התנהגות חברתית, וכמו תהליכים קוגנטיביים, ולמידה, וזיכרון, ומודעות, בסדר? וזה מאוד מאוד דחף את הידע שלנו קדימה, וזה אפשר גם להתחיל לחקור את העולם הזה של רגשות, כי רגשות, על אף שיש בהם אלמנט סובייקטיבי, תמיד יש שם אלמנט סובייקטיבי, עכשיו אני סוף סוף יכולה להתחיל גם להסתכל עליהם בכלים באמת יותר מדעיים, יותר מדויקים. מעבר לכל הכלים האלה שמאפשרים לנו להסתכל על המוח, אז יש לנו היום הרבה מאוד מערכות מתוחכמות שמאפשרות לאסוף גם מדדים מהגוף. כי בסופו של דבר, חוויות רגשיות זה חוויות שאנחנו חווים אותן בגוף ולא פה בין האוזניים. אז פה אתם רואים למשל את המעבדה שלנו בבינתחומי. אלה שתי בחורות שפעם היו אצלנו עוזרות מחקר, אז הן דגמנו לי לטובת התמונה. ואתם יכולים לראות שהן מחוברות לכל מיני אלקטרודות ולכל מיני חיישנים כאלה. ומה שהחיישנים האלה מודדים זה את הפעילות של מערכת העצבים האוטונומית. זאת אומרת, הפעילות של האיברים הפנימיים, אז אני יכולה למדוד ככה דופק וקצב לב, קצב נשימה. האלקטרודות שיש להם על הפרצוף, אלה אלקטרודות שמודדות קיבוץ של שרירים. ואני ספציפית מסתכלת על השרירים האלה, שמתי הם עובדים? מחייכים. כשאנחנו מחייכים, אז ככה אני יכולה למדוד בעצם רגשות חיוביים. ועל השרירים האלה, שמתי הם עובדים? כשאנחנו כועסים או משהו לא בסדר, רגשות שליליים, אוקיי? אז אני יכולה לקחת את הנבדקים שלי, לחבר אותם לכל החיישנים האלה, שוב פעם, לתת להם לבצע מטלות או להראות להם סרטים, ובזמן אמת לאסוף מידע גופני שהוא מידע מאוד מאמן בלשקף מצב רגשי, אוקיי? מדד שיכול להגיד לי בצורה ממש ממש טובה, האם הבן אדם עכשיו חווה רגשות שליליים או חיוביים, ולא רק האם הוא חווה רגשות שליליים או חיוביים, אלא גם באיזה עוצמה, כמה חזק הוא מרגיש את הרגשות האלה. שבוודאי שאחרי שהוא מסיים את כל מה שהוא צריך לעשות, אני גם יכולה לתת לו שאלונים, ושוב פעם, לקבל איזושהי הצצה לתוך העולם הפסיכולוגי שלו, וזה שוב פעם מאפשר לי לעשות את החיבור הזה בין הרמה האובייקטיבית לרמה הסובייקטיבית. ולכן היום כבר הייתי אומרת שאנחנו עברנו מחקר מוח לחקר תודעה. זאת אומרת, אנחנו עדיין חוקרים את הביולוגיה של המוח, איך עובד המוח ברמה הכימית, איך עובד המוח ברמה החשמלית, אבל גם הצלחנו לעלות מדרגה ולהתחיל לחקור את המיינד, שזה בעצם התוצר של הפעילות המוחית. כמו שאמרתי, כל התהליכים המנטליים, זיכרונות ומחשבות ותחושות ורגשות וכל הדברים המאוד מאוד מעניינים האלה. וזה כמובן מאוד מאוד רלוונטי לעולם החינוך, כן? זה מיותר לציין, אני בכל זאת אציין את זה, שברגע שאנחנו מתחילים לשאול שאלות על רגשות ועל קוגניציה ועל למידה ועל זיכרון ועל התנהגות חברתית, אנחנו בעצם מתחילים לשאול שאלות על התנהגויות שמאוד רלוונטיות למה שקורה בתוך בית ספר ובכיתות. ואם אנחנו נבין את התהליכים האלה יותר טוב, אנחנו גם, באמונה שלי, נצליח לפתח כל מיני פדגוגיות שעוזרות לנו לרתום את התהליכים האלה בשביל לייצר בכיתה עבירה יותר טובה, בשביל לתמוך בהתפתחות רגשית והתפתחות קוגניטיבית של ילדים. אוקיי, אז אני אספר לכם על כמה תובנות שעלו בשנים האחרונות בגלל אותם מחקרי מוח בתחום הרגשות. והתובנה הראשונה אומרת לנו שהמוח הוא לא סתם אוסף מקרי של אזורים שיושבים בתוך הגולגולת, אלא המוח הוא בעצם רשת מאוד מאוד מורכבת, שאזורי המוח הנפרדים הם בעצם חברים ברשת הזאת. עכשיו, אם תלכו לגוגל ותחפשו תמונות של מוח, אתם תראו שעדיין יש המון המון תמונות מהסוג הזה, שאנחנו בעצם רואים מוח שמחולק בצורה נורא מסודרת לאזורים, וכל אזור מקבל מספר, ואז אפשר למצוא מין רשימה ארוכה כזאת שאומרת לי, אזור מספר 3 עושה ככה, אזור 4 עושה ככה, אזור 5 עושה ככה. עכשיו, לנו כבני אדם, ההסתכלות הזאת על המוח היא נורא נורא נעימה, כי אנחנו כבני אדם נורא אוהבים, מה אנחנו אוהבים לעשות כבני אדם? למיין ולקטלג, לקחת דברים ולשים עליהם מדבקות, ולהגיד זה ככה, וזה ככה, וזה ככה, זה עושה לנו סדר בעולם. אז באמת ההסתכלות הזאת על המוח,
היא ככה מאוד מאוד קוסמת לנו, כי קל לנו להבין שאם יש אזור של רגשות והוא נפגע, אז תהיה בעיה עם רגשות. ואם יש אזור של זיכרון והוא נפגע, תהיה בעיה עם זיכרון וכן הלאה. אז במשך הרבה שנים באמת זאת הייתה התפיסה. המון המון אזורים, לכל אזור יש איזושהי אחריות, ואז החיים נורא קלים. משהו לא בסדר, מסתכלים איזה אזור נפגע במוח, וישר מבינים מה הבעיה, וגם נורא קל לתקן את זה. הולכים לאותו אזור, תעסקים קצת והכל בסדר. עכשיו, הבעיה היא שהביולוגיה שלנו היא לא עובדת ככה. ובזכות אותם כלי מחקר שהזכרתי, היום כשאנחנו מסתכלים על המוח, אנחנו מבינים שאומנם יש במוח אזורים שהם דומיננטיים, בסדר? יש במוח אזורים שאפשר לקרוא להם אזורי רגש, ויש במוח אזורים שאפשר לקרוא להם אזורי זיכרון, ואזורים של חושים, ואזורים של תנועה, אבל בשביל להבין איך המוח הזה מתנהל, זה לא מספיק לחקור כל אזור בפני עצמו, אלא אני חייבת להבין איך האזורים האלה מדברים כל הזמן אחד עם השני, כי המוח הוא רשת של תקשורת בסופו של דבר, שכל הנוירונים שלנו, התאי הצו שלנו, הם נורא אוהבים לרחל, והם כל הזמן מדברים אחד עם השני, כל הזמן מעבירים מידע אחד לשני, ואם אנחנו נבין את הדינמיקות האלה, איך המידע עובר, מי מפעיל את מי, מי מחובר למי, רק אז אנחנו נקבל את התמונה האמיתית של איך עובד המוח. ואצלנו במרכז יש מין דימוי כזה שאנחנו אומרים שהמוח הוא כמו תזמורת. זאת אומרת, התזמורת היא מורכבת מכל מיני צוותים. יש את הצוות של הקלידים, והצוות של הכלי נשיפה, והצוות של הכלי הקשה וכן הלאה. וכל צוות הוא הכי טוב במה שהוא עושה, אבל אם אני רוצה לקבל את האפקט של התזמורת, כל הצוותים האלה צריכים לנגן ביחד, והם לא סתם צריכים לנגן ביחד, הם צריכים לנגן ביחד בצורה מתואמת. ואז אני מקבלת מוזיקה מאוד מאוד נעימה. אותו דבר במוח, כל אזור יש לו איזושהי התמחות, אבל מה שנקרא, השלם עולה על סך חלקיו. רק כשהאזורים האלה מתחילים לעבוד אחד עם השני בצורה מתואמת, אז אנחנו מקבלים תפקודים שהם באמת תפקודים מאוד מורכבים, ואנחנו יודעים היום שהרבה מאוד מחלות שקשורות למוח, בסדר? דיכאון, סכיזופרניה, חרדה, כל הדברים האלה, זה מחלות שהן לא מחלות של פגיעה באזור ספציפי, אלא זה מחלות שמה שמאפיין אותן זה שהחיבורים בין האזורים לא עובדים כמו שצריך. ואז התקשורת לא מצליחה לעבור בצורה יעילה במוח, ואנחנו מתחילים לראות בעצם בעיות. עכשיו, למה אני מספרת לכם את כל זה? כי פעם, לפי המודל הישן, שבו המוח שלנו מחולק בצורה נורא נורא יפה לאזורים, כשהתחילו לחקור רגשות בתוך המוח, התמקדו במערכת אחת נורא נורא ספציפית, שנקראת המערכת הלימבית, שכולם, אני חושבת, מכירים אותה, מערכת מאוד מפורסמת, ובתוך המערכת הלימבית, אזור שנקרא אמיגדלה, שכמו שאמרתי, זה אכן אחד האזורים הרגשיים העיקריים של המוח, אז המערכת הלימבית זה איזושהי מערכת שיושבת יחסית בעומק של המוח, יש פה איזה זבוב שמציק לי, אז מערכת לימבית יושבת יחסית בעומק של המוח, ואחד החלקים הבולטים הזה באמת אותה אמיגדלה שאתם רואים אותה בעצם יושבת פה. רק מה מסתבר? מסתבר שמרוב שאנחנו היינו עסוקים בלהתעסק עם המערכת הלימבית והאמיגדלה, שכחנו שיש עוד אזורים במוח, ובשנים האחרונות כשהתחילו בעצם להסתכל באמת על המוח כרשת שלמה ולא לחקור אזורים ספציפיים, אז פתאום הופיעו עוד ועוד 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 אזורים שאנחנו יודעים היום שהם מעורבים בתפקודים רגשיים. אז יש לכם פה רשימה שלמה של המון המון אזורים שאנחנו יודעים שיש להם חשיבות בעולם הרגש שלנו. ומה שמעניין הוא שבתוך האזורים האלה, זה גם האזורים שמסומנים לכם פה על המוח בצבעים, שבתוך האזורים האלה יש המון המון אזורים שפעם חשבנו עליהם בכלל כאזורים קוגניטיביים, ופתאום היום הם נחשבים גם לאזורים רגשיים. אני תכף אתן דוגמה, ואני אגיד שבעצם אנחנו יודעים היום שחוץ משני רגשות שאפשר לייצר אותם רק על סמך הפעלה של אזור אחד ספציפי במוח, כל שאר הרגשות שלנו, בשביל שנוכל לייצר אותם, הם תלויים בהפעלה של המון המון רשתות בצורה מתואמת. מה הם אותם שני רגשות? רגשות מאוד מאוד בסיסיים וחשובים להישרדות שלנו. אחד זה פחד. בשביל שאנחנו נרגיש פחד, כל מה שצריך לעשות זה באמת להפעיל את האמיגדלה. ועושים את זה בכל מיני מחקרים. למשל, אם יש אנשים שצריכים לעשות ניתוח מוח, בגלל שיש להם איזושהי מחלה, אז אפשר לבקש מהם תוך כדי הניתוח להסכים להשתתף במין סוג של מחקר.
ואז אפשר לקחת אלקטרודה, להכניס אותה לתוך האמיגדלה, לתת שם איזשהו גירוי חשמלי, וברגע שעושים את זה, הבן אדם מדווח שהוא מרגיש פחד, גם אם אין משהו מפחיד מסביבו. הרגש השני, גועל, ובשביל שאנחנו נרגיש גועל, צריך להפעיל אזור קטן במוח שנקרא אינסולה, אוקיי? ואם לוקחים אלקטרודה ומכניסים אותה לתוך האינסולה ונותנים שם גירוי חשמלי, אז מעוררים באנשים תחושה של גועל, ולפעמים אפילו אפשר לגרום להם להקיא, אוקיי? אבל למעט פחד וגועל, כמו שאמרתי, כל שאר הרגשות, אנחנו צריכים הרבה יותר מאזור אחד בשביל להפעיל אותם. וזה בעצם לוקח אותי לתובנה הבאה, שהיא מתחברת לנושא הזה של רשתות מוחיות, וזה שההפרדה שאנחנו עושים בין תהליכים קוגנטיביים לתהליכים רגשיים, היא הפרדה לא נכונה, אוקיי? פעם היה נהוג לחשוב שבמוח יש הפרדה נורא נורא ברורה בין אזורים של רגשות לאזורים של תהליכים קוגנטיביים. ולא רק שיש הפרדה, אלא שהאזורים האלה לא יכולים לעבוד ביחד. ועוד יותר מזה, שתהליכים רגשיים מפריעים לנו לקבל החלטות בצורה רציונלית והגיונית, אז כדאי להזיז את הרגשות הצידה כשאנחנו מנסים להשתמש במערכות הקוגניטיביות שלנו, ובאמת כשהיו מסתכלים על המוח, היו אומרים, איפה נמצאים הרגשות? סליחה, איפה נמצאים התהליכים הקוגניטיביים? אז התהליכים הקוגניטיביים זה בקורטקס, כן, קליפת המוח, בעיקר באזורים הקדמיים, שאצלנו כבני אדם הם מאוד מאוד מפותחים. איפה נמצאים האזורים הרגשיים? האזורים הרגשיים בעומק של המוח. זה כאילו האזורים הפרימיטיביים שלנו. כן, אני בטוחה ששמעתם התייחסויות לאזורים רגשיים כמין אזורים פרימיטיביים וכולי. אבל בפועל, כשאנחנו היום עושים את המיפוי הזה של אזורים קוגניטיביים ואזורים רגשיים, אנחנו רואים שההפרדה הזאת היא לחלוטין מלאכותית, כי יש המון המון חפיפה. אז למשל הקורטקס הפרונטלי שלנו, בסדר? אזורים של אונות המצח, שכמו שאמרתי, אנחנו מכירים אותם בתור אזורים קוגניטיביים, אזורים של חשיבה גבוהה, אנחנו יודעים שיש להם חלק מאוד משמעותי בניהול של רגשות, זה חלק מהתפקיד שלהם. ואם נחזור רגע לאמיגדלה, שפעם דיברו עליה רק בתור אזור רגשי, אנחנו יודעים שהאמיגדלה משתתפת למשל בתהליכים של יצירת זיכרונות, שהם תהליכים קוגניטיביים, למשל בתהליכים של קבלת החלטות, אוקיי? ולכן ההפרדה הזאת היא לא קיימת בביולוגיה, וגם אנחנו צריכים להתחיל להשתחרר מהרעיון הזה שיש איזשהו ניגוד בין רגשות לקוגניציה, ולהבין ששני הדברים האלה הולכים ביחד, והם חייבים ללכת ביחד, כדי שאנחנו נוכל להתנהל בעולם בצורה טובה, ואני אתן לזה, הנה, עכשיו אנחנו מגיעים לקטע של הדוגמאות. יש לי עד 6:30, נכון? עד מתי? 6:30, בסדר. אז גם יישאר לנו זמן לשאלות בסוף. 6? 6:00. אוקיי, הכל בסדר. טוב, לא, אל תדאגו, אני אשחרר אתכם בזמן, אני לא... יש לי חוק אחד שאומר, מתחילים בזמן, מסיימים בזמן, מי שרוצה להישאר אחרי זה, זה רק מתוך בחירה. אוקיי, אז אמרנו שהתגובה הרגשית אמורה לשפר את סיכויי ההישרדות שלנו, בסדר? אתם איתי? כל טוב. אז התגובה הרגשית אמורה לשפר את סיכוי ההישרדות שלנו, ונתתי לכם דוגמאות, ולכן זה בכלל לא צריך להפתיע אותנו שיש קשר בין רגשות לקוגניציה, כי זה התפקיד של רגשות. תפקיד של רגשות זה להשפיע על הקוגניציה שלנו. אז אמרנו שזה לא צריך, בפועל זה לא באמת צריך להפתיע אותנו שיש קשר בין רגשות לקוגניציה, ואני אראה לכם דוגמאות לאיך רגשות יכולים להשפיע על תהליכים של תפיסה, על האופן שבו אנחנו קולטים גירויים מהעולם, על תהליכים של קשב, על תהליכים של זיכרון ולמידה, ובסוף על תהליכים של קבלת החלטות. ואני רוצה להתחיל עם הנושא של תפיסה, וזה קצת חוזר לסיפור שסיפרתי לכם על המטבח בבית שלי. אנחנו יודעים היום שהרבה פעמים כל מיני גירויים שאנחנו קולטים מהעולם, אנחנו קולטים אותם בצורה לא מודעת. זאת אומרת, הם נכנסים למוח, אבל אנחנו באופן מודע לא יודעים שראינו או שמענו אותם, ועל אף שהם ברמה לא מודעת, הם עדיין משפיעים על האופן שבו אנחנו נתנהג, בגלל שהם יכולים לעורר את המערכות הרגשיות שלנו, וזאת היא דוגמה ממחקר שיצא בשנת 2013,
ומה שעשו במחקר הזה, זה להושיב אנשים מול מסך מחשב, זה מחקר יחסית פשוט, הושיבו אנשים מול מסך מחשב, והראו להם מסך אפור כזה שיש פלוס באמצע, זה די משעמם. ואז, אחרי כמה רגעים שהם ישבו ככה והסתכלו על המסך הנורא נורא משעמם הזה, הופיעה תמונה של איזשהו בחור, והם היו צריכים להגיד, How much do you like this person? עד כמה אתה מחבב את הבן אדם הזה? בסולם של מי אחד בכלל לא, עד ארבע אני די מחבב אותו. עכשיו, מה שאנשים האלה לא ידעו, זה שתוך כדי זה שהם יושבים ומסתכלים על המסך האפור המשעמם, מבליחים להם תמונות ממש לשברירי שנייה, מה שאומר שבאופן מודע הם לא ראו. הם לא יודעים שהם ראו את התמונה. אז בקבוצת הניסוי, מה שהתמונות שהראו להם באופן בלתי מודע, זה תמונות של פרצופים מפחדים. אתם רואים את האנשים האלה? אנשים שעושים כזה פרצוף מפחד. ובתנאי ביקורת, הראו להם מין ריבועים כאלה צבעוניים. ומה שהסתבר זה שהאנשים בקבוצה הזאת שראו את הפרצופים המפוחדים, כששאלו אותם עד כמה אתם אוהבים את הבחור הזה, הם דרגו אותו הרבה יותר נמוך. עכשיו, כששאלו אותם למה, לא היה להם איזשהו הסבר הגיוני, והם בוודאות לא ראו את התמונות האלה באופן מודע, אבל המוח שלהם, האמיגדלה שלהם, קלטה את התמונות האלה, זה עורר בהם איזושהי תחושה לא נעימה, כי כשאנחנו רואים פרצוף מפחד, אנחנו נדבקים קצת ברגשות, זה ישר מעורר גם בנו רגשות שליליים. עכשיו שהם ראו את הפרצוף של הבחור הזה, והם הרגישו רגשות שליליים, הם פרשו את זה כהוא כנראה לא כזה בחור נחמד, אוקיי? עכשיו, הדבר הזה יכול לקרות לנו כל הזמן בלי שאנחנו נשים לב, אנחנו יכולים להסתובב בעולם ולהיחשף לכל מיני גירויים שנקלטים אצלנו באופן לא מודע ומעוררים בנו תגובות רגשיות, ואנחנו לא נהיה מודעים לזה, ושנייה אחרי זה, כשנצטרך לקבל איזושהי החלטה, ההחלטה הזאת תהיה מושפעת מהמצב הרגשי שלנו בלי שאנחנו בכלל נשים לב. נכון, הוא עושה כאן משהו שנקרא התרמה. אז בעולם הרגשי זה יכול לעבוד מאוד מאוד חזק, אוקיי? עכשיו, אנחנו רואים את זה למשל בצורה מאוד קיצונית אצל אנשים שיש להם הפרעה שנקראת PTSD, שזה הפרעה פוסט-טראומטית, שהבן אדם בעצם עובר איזושהי טראומה, ואחרי זה הוא יכול ללכת ברחוב ופתאום לחטוף איזשהו התקף חרדה ולהרגיש כאילו שהאירוע חוזר על עצמו. אז תחשבו למשל על מישהו שהלך ברחוב, ושדדו אותו, והשודד לבש חולצה אדומה. ועכשיו המוח שלו עושה קשר בין חולצה אדומה לאירוע מפחיד. עכשיו הבן אדם הזה הולך, עובר לידו מישהו עם חולצה אדומה, יכול להיות שהוא אפילו לא שם לב לזה, אבל המוח זוכר, עושה את הקשר, מתעורר את התגובה הרגשית, ופתאום הוא נכנס להתקף חרדה, ואין לו מושג אפילו למה זה קרה, אוקיי? עכשיו, זה קורה גם לנו שוב פעם, אנחנו פוגשים אנשים, ופגשנו מישהו, וכאילו הוא לא בא לי בטוב המישהו הזה, כן? לכו תדעו על מה זה יושב. יכול להיות שהוא במקרה לובש איזה משהו שיזכיר לכם, בלי שאתם יודעים, משהו שקרה לכם לפני 20 שנה וכו'. אז הדבר הזה הוא משמעותי. כי אנחנו מסתובבים בעולם ואנחנו חושבים שאנחנו מקבלים החלטות מתוך איזה שיקולים נורא נורא רציונליים, והרבה פעמים ההחלטות שלנו יושבות על כל מיני דברים לא מודעים, שמפעילים את המערכות הרגשיות שלנו, ואין לנו מושג. רוב העולם נסתר מעינינו. אז זה הנושא של תפיסה. אני רק אגיד בקצרה, כי לא נשארנו עוד המון המון זמן, שאנחנו יודעים שמבחינה מוחית, מידע למשל, מידע שנכנס מהעיניים, הוא נכנס למוח בשני מסלולים. יש מסלול אחד שהוא מסלול ארוך, שזה המסלול שמסומן לכם פה ככה, הוא מתחיל בחץ כחול, ואחר כך החץ הכתום הזה, אז המידע נכנס מהעיניים, ועובר לחלקים האחורים של הקורטקס, פה נמצאת מערכת הראייה המוחית שלנו, ורק כשהמידע מגיע לקורטקס, פה מאחורה, אנחנו באופן מודע יודעים שראינו אותו. אז זה מסלול הראייה העיקרי שלנו. אבל יש עוד מסלול שנכנס לתוך המוח מהעיניים, וזה מסלול יותר קצר, והמסלול הזה הולך מהעיניים ישירות לתוך האמיגדלה. זאת אומרת שגם האמיגדלה מקבלת מידע ויזואלי מהעיניים, ובגלל שהמסלול הזה הוא יותר קצר, אז למעשה האמיגדלה יודעת מה מתרחש בעולם לפני שהקורטקס שלנו קולט את המידע. עכשיו, זה נעשה ברמה שהיא לא מודעת, אבל זה יכול להפעיל את המערכות הרגשיות שלנו וזה יכול לכוון התנהגות, אוקיי? אז למשל בניסוי הזה, האמיגדלה התחילה לעבוד כי העיניים בעצם שלחו לה את המסר שיש פה איזשהו פרצוף מפחיד, הקורטקס בכלל לא ידע שזה קיים. הקשרים במוח
לגבי הילדים על הספקטרום האוטיסטי? אז נעשו, אני חייבת להגיד שאוטיזם זה לא התחום שבו אני בקיאה, זה לא תחום שאני חוקרת, אבל נעשו. ואנחנו רואים הרבה פעמים, אם אני מחברת את זה למשל לתחום החברתי, שלמשל אצל ילדים או אנשים שנמצאים על הרצף, הרבה פעמים האמיגדלה יכולה להתחיל לעבוד בתגובה לגירויים חברתיים. למשל, אנשים אחרים יכולים להיתפס, לפחות ברמה המוחית אצלם, כאיום. אוקיי? אז בהחלט אנחנו יודעים שיש שם עם המערכות הרגשיות איזשהו חוסר ויסות, וגם עם כל המערכות שקשורות להתנהגות חברתית, שזה נושא להרצאה אחרת. אוקיי. עכשיו אני רוצה לנסות לעשות איתכם איזשהו תרגילון קצר. זה לא תמיד עובד, כי זה לא בתנאי מעבדה מבוקרים, ואנחנו ננסה. עוד רגע היו פה 9 פרצופים, 8 פרצופים שמחים, פרצוף אחד כועס, ואני רוצה שתנסו למצוא את הפרצוף הכועס כמה שיותר מהר. בסדר? ולא לצעוק, זה שם, זה שם, כל אחד עם עצמו. אוקיי? מוכנים? אוקיי. בסדר? מצאתם? לא מאוד קשה. הנה, הוא פה בצד. עכשיו אנחנו נעשה אותו דבר, כי עם פרצוף שמח. זאת אומרת, יהיו לכם 8 פרצופים כועסים, פרצוף אחד שמח, ואתם צריכים למצוא אותו כמה שיותר מהר. מוכנים? כן. סליחה, אני מסתירה. בסדר? זה הפרצוף שפה באמצע. עכשיו, מה שבדרך כלל קורה כשעושים את הדבר הזה בתנאי מעבדה, מושיבים אנשים ועושים להם את זה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, מסתבר שאנשים הרבה יותר מהירים בלמצוא פרצוף כועס בתוך פרצופים שמחים, מאשר פרצוף שמח בתוך פרצופים כועסים. עכשיו, זה בדרך כלל לא עובד לי, כי במקרה בחרתי שתי תמונות שבהן פה הפרצוף הכועס, השמח הוא באמצע, אז כאילו יותר קל לראות אותו כי אנחנו מסתכלים לשם, אבל אם הייתי עושה לכם את זה על פני הרבה צעדים, וכל פעם הייתי מזיזה את הפרצוף למקום אחר, אתם הייתם מרגישים את האפקט. וזה בעצם בא להמחיש, אני טיפה מדלגת, זה בעצם בא להמחיש שגירויים רגשיים, בעיקר אם הם שליליים, מושכים את הקשב שלנו באופן אוטומטי. אוקיי? באופן אוטומטי ובלתי מודע, מערכות הקשב שלנו מתכווננות לדברים שיש להם איזושהי חשיבות רגשית, ואנחנו רואים את זה לא רק במערכת הראייה, אנחנו רואים את זה למשל גם במערכת השמיעה. יש פרוצדורה כזאת שנקראת האזנה דיכוטית, שאתם שמים על נותנים לאנשים להרכיב אוזניות, באוזן אחת משמיעים להם מילים מסוימות, באוזן השנייה משמיעים להם מילים אחרות, ואתם אומרים להם, תקשיבו רק למה שאתם שומעים באוזן ימין, ותתעלמו לחלוטין ממה שאתם שומעים באוזן שמאל, אבל מדי פעם, באוזן שמאל אתם מקפיצים כל מיני מילים שיש להם משמעות רגשית. למשל, באוזן ימין הנבדק ישמע אננס, ובאוזן שמאל הוא ישמע אקדח. עכשיו, למרות שאמרתם לו, ולמרות שהוא עובד מאוד קשה להפנות את הקשב לאוזן ימין, ברגע שהוא ישמע את המילה אקדח, הקשב שלו אוטומטית יזוז לצד השני, ואין לנו כל כך שליטה בדברים האלה. שוב פעם, זה עניין הישרדותי, כי אם יש משהו שלילי בסביבה, זה מאוד חשוב שאני אשים לב אליו, זה יותר חשוב מכל דבר אחר שאני עושה, אוקיי? אז גם הקשב שלנו מאוד מנוהל על ידי רגשות. קצת על רגשות וזיכרונות. אנחנו יודעים, שוב פעם, מהחוויות היומיומיות שלנו, אתם לא צריכים אותי בשביל לספר לכם, שאירועים שהם אירועים רגשיים, אנחנו בדרך כלל נזכור אותם יותר טוב, כן? אם אנחנו הולכים אחורה ומסתכלים על החיים שלנו ושואלים את עצמנו איזה אירועים באמת נחרטו אצלנו בזיכרון, אנחנו רואים שהאירועים האלה הם בעיקר אירועים רגשיים. ומה שאנחנו יודעים, ואנחנו יודעים את זה כבר די הרבה שנים, שהמערכת הלימבית כוללת בתוכה אזורים של זיכרון. למשל, יש אזור שנקרא ההיפוקמפוס, שהוא אחד מאזורי הזיכרון הכי חשובים במוח. ההיפוקמפוס, רשמית, הוא חלק מהמערכת הלימבית. ולא רק שהוא חלק מהמערכת הלימבית, הוא מחובר באופן ישיר לאמיגדלה. עכשיו, למה זה הגיוני? כי מן הסתם אירועים רגשיים, זה אירועים שחשוב לנו לזכור אותם מבחינה הישרדותית. כי זה אירועים חשובים שיש להם השלכה על החיים שלנו. וכשהאמיגדלה בעצם קולטת שקורה עכשיו משהו חשוב, היא באופן ישיר מעוררת את ההיפוקמפוס, כדי להגיד לו, את זה חשוב לזכור. אוקיי? ויש תיאוריות שלמות מסביב לעולם הזה, ולכן אנחנו יודעים שרגשות, כמו שאמרנו, משפרים זיכרון. אבל זה לא
תמיד עובד. אם אנחנו נהיה בעוררות רגשית שהיא יותר מדי גבוהה, זה דווקא יכול לפגוע. עכשיו, זה לא בהכרח פוגע בלייצר זיכרונות, אבל זה פוגע ביכולת שלנו לשלוף זיכרונות שכבר קיימים. וזה הדבר שאנחנו קוראים לו בלאקאוט. קרה לכם פעם בלאקאוט? כן, במבחנים זה קורה לפעמים, או אם צריך לעמוד ולדבר מול קהל, ופתאום אין לך מושג מה רצית להגיד. אז זה נובע מזה שאנחנו נמצאים בעוררות רגשית מאוד מאוד גבוהה, ואז ההיפוקמפוס כבר לא מצליח לנהל את עצמו כמו שצריך. בסדר? אז רגשות יכולים מצד אחד לשפר זיכרונות, אבל מצד שני גם לפגוע בתפקוד הזיכרון. שוב, אני טיפה ככה מדלגת קדימה. זה בעצם הנושא האחרון שאני אדבר עליו, וזה הקשר בין רגשות לקבלת החלטות, אוקיי? וכבר נתתי לכם הרבה דוגמאות שממחישות בעצם עד כמה רגשות משפיעים על קבלת החלטות. אני רק רוצה להגיד שוב, בתרבות הפופולרית גידלו אותנו להאמין שיש איזושהי סתירה בין רגשות להתנהגות רציונלית, שזה לא הולך ביחד. ושוב, אם תיכנסו לגוגל ותחפשו תמונות תחת הכותרת קוגניציה ורגשות, אתם תמצאו מלא תמונות כאלה שהלב והמוח כל הזמן הולכים מכות אחד עם השני ולא מסתדרים. וגם בתרבות הפופולרית, אנחנו רואים את זה המון בסרטים ובספרים, למשל שרלוק הולמס, הבלש, שהוא נחשב לבן אדם מאוד מאוד רציונלי, מאוד קוגניטיבי, והוא בעצם מתואר כמין בן אדם כזה שמנותק לחלוטין מהרגשות שלו, ודווקא בגלל שהוא לא נותן לרגשות להשפיע עליו, הוא כזה בלש טוב, והוא שם לב לדברים, אוקיי? או למשל, אם יש פה אנשים שאוהבים סדרות של מדע בדיוני, אז הייתה, כשאני הייתי קטנה, הייתה סדרה מסע בין כוכבים, והייתה שם דמות כזאת שקראו לו מר ספוק, שהוא שירת שם על אחת החלליות, והוא היה, הוא לא היה אנושי, הוא היה מאיזשהו גזע אחר, וזה גם מין גזע כזה של אנשים שהם לחלוטין הכל במחשבה ואין שם שום רגש, והוא לאורך כל העונות של הסדרה מנסה להבין את הרגשות המוזרים האלה של אנשים, והוא אומר שם באחת התוכניות, הוא אומר, לא מאוד נהניתי לשרת עם בני אנוש, חוסר ההיגיון והרגשות הטיפשיים שלהם היו מטרד בלתי פוסק עבורי, אוקיי? אז זה מה שלימדו אותנו. רגשות, קוגניציה לא הולך ביחד, רגשות מפריעים לקבלת החלטות, אבל שוב פעם, אנחנו יודעים שזה לא נכון, כי התפקיד של הרגשות זה בדיוק לכוון את ההתנהגות שלנו לכיוון החלטות נכונות. אז אם אני חוזרת לאותה SM שסיפרתי בהתחלה, כן, שהיא רצתה לחצות את הגינה הציבורית החשוכה הזאת, היא קיבלה את ההחלטה הלא נכונה. אז כשאנחנו צריכים לחצות איזשהו רחוב חשוך ואנחנו מתלבטים האם לעשות את זה או לא, מה שישפיע בסופו של דבר על ההחלטה זה האם הבטן שלנו תתחיל להתהפך והאם השרירים שלנו ברגליים יתחילו קצת לרעוד, וזה יגיד לנו שאנחנו מפחדים, אז אולי כדאי ללכת ממקום אחר. כן, אז הנה, תזכורת לגביה. ורק ככה, מפאת קוצר הזמן, יש פה עוד איזה ניסוי שרציתי לתאר לכם, אני לא רוצה לעשות את זה על רגל אחת, אבל יש היום תיאוריות שלמות סביב המעורבות של רגשות בקבלת החלטות, ואנחנו דווקא יודעים שאנשים שמשהו נפגע באזורים הרגשיים שלהם, והם כאילו אמורים להיות יותר הגיוניים, דווקא אצלם כל תהליכי קבלת ההחלטות נפגעים לחלוטין. והם מתחילים לקבל החלטות נורא אימפולסיביות ומסוכנות, ומשהו שם מאוד מאוד משתבש. אוקיי. והדבר האחרון שאני אגיד, ואז אני באמת אשחרר אותך, כמו שהבטחתי, אשחרר בזמן, זה מה הרלוונטיות של כל הדברים האלה לעבודה שאנחנו עושים בכיתות, ואפשר עכשיו לשבת ולדבר על זה 5 שעות, אבל אני רק אגיד שבשורה התחתונה, אנחנו מבינים היום, שאם אנחנו רוצים לשפר תפקוד קוגניטיבי, ואנחנו רוצים להפעיל את היכולות הקוגניטיביות של ילדים, אחת הדרכים הכי טובות לעשות את זה, זה לגייס את המערכות הרגשיות שלהם. וכל מורה מרגיש את זה, כשהוא מלמד ילדים משהו שמרגש אותם, כשהוא מלמד ילדים משהו שמעניין אותם, כשהוא מלמד ילדים משהו שקרוב לעולם שלהם, והם מתחילים להתרגש ולהיות שמחים, אז הם קולטים הרבה יותר בקלות, והם זוכרים הרבה יותר טוב את החומר. ולכן, ושוב פעם, זה טריוויאלי, אנחנו לא תמיד מקפידים לעשות את זה, כשאנחנו מלמדים דברים, אנחנו כל הזמן חייבים לחשוב איך אני עכשיו לוקח חומר ומחבר אותו באיזשהו אופן לעולם הרגשי של הלומד, בין אם זה דרך סיפורים, זאת בדיוק הסיבה שהתחלתי את ההרצאה הזאת עם סיפור על המטבח שלי בבית, כי רציתי לגייס קצת את המערכות הרגשיות שלכם, אז בין אם זה דרך סיפורים,
בין אם זה דרך באמת לחבר את החומר לדברים שהילדים, או את הסטודנטים, לא משנה, כל קבוצת גיל שאתם עובדים איתה, דברים שמחוברים לחיים שלי, שיש להם משמעות עבורי, שהם חשובים לי, זה עושה פלאים, בסדר? אז אנחנו בהחלט יכולים לרתום תהליכים רגשיים לטובת תהליך הלמידה, אנחנו חייבים לעשות את זה, כי בלי זה אנשים לא לומדים. אבל מצד שני, אנחנו גם צריכים לקחת בחשבון שבגלל שרגשות יכולים למשוך קשב, בגלל שרגשות יכולים להשפיע על תהליכים קוגנטיביים, אם אנחנו לא נתייחס למצב הרגשי של ילדים כשהם נכנסים לכיתה, במובן שאם אנחנו לא נדע למשל שילד שעכשיו נכנס לכיתה, לפני רגע הוא רב עם החבר הכי טוב שלו, והוא נמצא עכשיו בסערת רגשות, הוא עכשיו יושב בכיתה, הוא אמור את הקשב שלו להפנות אליי, והוא אמור את המשאבים הקוגניטיביים שלו להפנות אליי, אבל בגלל שהוא נמצא עכשיו בסערה רגשית, אז הקשב שלו והקוגניציה שלו נמשכים באופן אוטומטי לרגשות שלו ולתחושות שלו ולמחשבות הלא נעימות, וזה לא משנה כמה אני אגיד לו, תתרכז, תקשיב, אני פה, זה חשוב, זה למבחן, הוא לא יכול, אוקיי? זה אוטומטית, זה מושך את הקשב, ולכן זה מאוד חשוב להתייחס לעולם הרגשי, זה מאוד חשוב לעצור ולתת לזה מקום. כי אם ילד נכנס לכיתה ואנחנו רואים שהוא נסער ומשהו לא בסדר, יש לנו אינטרס לעשות את זה לא רק בגלל שאנחנו גם רוצים לעזור לו להרגיש יותר טוב, אלא גם בגלל שהוא אחרת פשוט לא יצליח ללמוד. ואני חושבת שזאת הסיבה שהיום בתוך עולם החינוך מדברים הרבה על מה שנקרא ה-social emotional learning, נכון? הלמידה הרגשית חברתית, כי אם התשתית הרגשית לא תהיה מבוסתת ומאוזנת, שום דבר מהקוגניציה לא יצליח לעבוד, אוקיי? על זה אפשר לבנות קורס שלם, אולי ביום מן הימים. תודה רבה, אני מקווה שהיה לכם מעניין ונהנתם.